אהלן, אנחנו נפגשים פעם נוספת לתקשור בווידאו מתוהר. אם אתם חדשים, אז לי קוראים שחר בן פורט, ואני מתקשר קבוצה של ישויות שקוראת לעצמה תוהר. ואנחנו נפגשים כל יום שישי בדרך כלל. אני מעביר כמה דקות של תקשור מהם. אני לא בא עם שאלה מראש, אז אני לא יודע על מה הם הולכים לדבר. הם אומרים משהו שחשוב להם לומר. והם, כמו בכל תקשור, קשה לי קצת להסביר את זה, כי גם אני בעצמי לא לגמרי מבין את זה, אבל הם מעבירים את המסר על בסיס התודעה המשותפת של כל מי שצופה בווידאו הזה. זה קצת מסובך להבין את זה, בגלל שהווידאו הזה מצולם בין אף אחד שצופה בו בשידור חי, אבל יש איזשהו חיבור שהוא מעבר לממד הזמן והמרחב, של כולנו ביחד, והמסר הזה מיועד לכולנו. אז אני נכנס למדיטציה, ותואר ידברו, ואנחנו ניפגש אחר כך עוד פעם. ביי ביי. כך, שלום. אם כך, אנו נפגשים פעם נוספת, בדרך זו או באמצעי זה, לומר מספר מילים בתוך הזמנים הללו. אפשר לאפיין את הזמן הזה שבתוכו אתם נמצאים, שבו אנו נפגשים. בשתי תכונות. מצד אחד האדמה אינה יציבה. היא רועדת, לעתים היא איננה קיימת. אדמה במובן של תחושה של יציבות, של ביטחון. אדמה במובן של שגרה, של אורח חיים. לעתים הדברים מתערערים, לעתים הם פשוט נעלמים. ואתם מוצאים את עצמכם בתוך כאוס, בתוך בעלה, מפני התמוטטות, מפני שינוי ופחד, פחד להישאר לבד, פחד לאבד את מה שיהיה, פחד שהסוף מגיע. כל זה מניע רבים מכם בשני אופנים. יש אשר מסתגרים ונכנסים לשיתוק של פחד ומנסים להתעלם ולהיעלם. יש כאלו אשר כועסים ונלחצים והופכים להיות חסרי שקט ועצבניים. מנסים באיזושהי דרך ליצור מחדש תחושה של יציבות וביטחון, לנסות ליצור מחדש שגרה. חשוב להבין שבזמן הזה היציבות שאתם מכירים איננה יכולה להתקיים, וכולכם נדרשים להשתנות, ללמוד בדרך הזו גמישות, ללמוד לאבד שליטה, תכונה חשובה בעולם זה של בני אדם באותה המידה שהיא איננה אהובה או מוערכת. האדם אינם אוהבים לאבד שליטה, אבל אם אתם באמת רוצים להשתנות, אם אתם באמת רוצים להכיר את עצמכם, אם אתם באמת רוצים להתפתח, לאבד שליטה זה דבר הכרחי, להרפות מהשליטה של ההיגיון, להסכים להיכנס אל תוך הלב. זהו המפתח הכרחי. ובזמן זה שבו אין יציבות לרבים מכם ואין תחושה של ביטחון ושל שגרה, זה בדיוק מה שקורה, אתם מאבדים שליטה. ואנו מציעים לאבד אותה, לחזור אל הלב. עכשיו מהו לב?
במובן זה, במושגים אלו, הלב הוא לא רק מקור של ביטחון, אלא הוא החיבור אל המהות האמיתית של הדברים. הוא החיבור אל המהות של מי שאתם. הוא המקום שבו יש לא רק ביטחון, אלא גם חמלה ונחמה. זהו המקום בו אתם מחובקים על ידי מי שאתם באמת. זהו המקום שבו יש אמון. זהו המקום שבו אתם אינכם לבד. אז הסכימו לאבד שליטה. זה בסדר לכעוס, זה בסדר להיות מתוסכלים וחסרי שקט, זה בסדר לפחד ולהיות בהלם. תנו לכל הרגשות הללו להיות. אבל יותר מכל, הסכימו לאבד שליטה. חזרו אל הלב. אתם יכולים לעשות זאת אף במדיטציה. לדמיין את עצמכם נכנסים אל תוך הלב של עצמכם. לא אל תוך הלב הפיזי. לא רואים אלא לב האנרגטי התודעתי. דמיינו את עצמכם נכנסים אליו. חוזרים אליו. אם אתם מרגישים בסערה של ממש בזמן זה, עשו את המדיטציה הזו בתדירות גבוהה, אפילו אחת ליום, שבו בתוך הלב. הרגישו את החיבוק שלו, הרגישו את הנחמה שלו, הרגישו את הנוכחות, את העובדה שאינכם לבד. התחברו מחדש אל האמון שהוא מהות הלב. ומתוך זה, תוכלו למצוא מחדש את דרככם, ליצור מחדש ביטחון ושגרה שיש בהם יותר גמישות ופחות שליטה, פחות אישיות ויותר רב-ממדיות. אלו הדברים לפעם זו. שמחנו. אם כך שלו. חזק. כבר לא מדברים הרבה על בטכניקות. וזה חזק לי שהם פתאום מדברים על מדיטציה מאוד ספציפית ומציעים לתרגל אותה ולעשות אותה. משאר חשבתי שאולי אני אקליט מדיטציה כזו. ועלה אותה לאתר, נראה, אני אעשה את זה אולי באמת בימים הקרובים. זהו. זה הפעם. תודה שהייתם, תודה שצפיתם. ואנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.